אבל מי אני אהיה? אז את אבא. עכשיו אני מלא קפה. קפה לאבא. קפה לאמא. דןדן, כמה הספר שלי אתה עבור? לתינוק, קטנצ'יק שלנו, מתכון, אנטיגן וקשים וכלום ומבקש אנטיגן אחד. אני שם אנטיגנים שהם טעימים. מאיפה למדת המתכון של האנטיגנים? מאיטליה. אני מוסיף גם טורטולינו, קוטב עגבניות. אני צריך לעבור הכל. וזה אנטיגן לג'רי. דנדן, אנטיגנים זה בריא? זה פרטה חרטה.